זוכר לארח כאן הערב שתי פוליטיקאיות שהן גם כהנות, שזה מרגש אותי אישית, השרה לשוויון חברתי, מירב כהן וחברת מועצת העיר, עינב בר כהן, ערב טוב, איך היה לכם המצעד? היה לי קודם כל מרגש. אני חייבת להגיד שהשעה, אז ככה הייתי צריכה לתמרן בין כל הדברים, אז הגעתי עם הבת שלי בפעם הראשונה למצעד. אני צועדת כבר הרבה מאוד שנים, כמעט בכל מצעד בירושלים, וזו הפעם הראשונה שככה הגעתי איתה. אז היא שאלה אותי, אחר כך שהתארגנתי, היא אמרה לי עינב, כאילו, אמא, לאן את הולכת? אמרתי לה, אני הולכת למקום מאוד מאוד חשוב. אז היא אמרה לי, לאן? אמרתי לה, בצהריים היינו במצעד. עכשיו אני הולכת לדבר על למה כל כך חשוב שהגענו לשם. אז השארתי אותה במקום אחר ובאתי לכאן. זאת תשובה מדהימה. ואני רוצה לשאול אותך, באקלים הפוליטי הנוכחי שאנחנו נמצאים בו, שבאמת משתנה ברמת השעה, היה לי מאוד קשה לכתוב לך שאלות, כי באמת כל רגע המצב כאן משתנה לחלוטין, האם את חושבת שלפוליטיקאים הליברליים ממפלגות המרכז, השמאל, אכפת מספיק, חשוב להם מספיק לקדם את הקהילה הגאה ולשים את האינטרסים שלה בראש סדרי העדיפויות שלהם? אני חושבת שהנושא הזה מאוד חשוב, אבל אנחנו עדיין חיים במציאות שזה לא מובן מאליו. ולכן יש חשיבות מאוד גדולה לאירועים כאלה, כמו מצעד הגאווה, כי זה לא מובן מאליו. זה נתון למחלוקת כל הזמן. וצריך למצוא את הדרך פשוט לעשות. גם אם לא כולם מסכימים על זה, אנחנו צריכים למצוא את הדרך לעשות, ואפשר, אם אתה מספיק ממוקד וחותר למטרה, אני יכולה להגיד שאפילו, הנה, בקואליציה האחרונה, שישבו בחרדים, סדר גודל של 10 מיליון שקלים, הושקעו בכל מיני מטרות. עכשיו, תגידי, איך יכול להיות שבקואליציה שיש בה את גפני ויש בה את ליצמן, מקצים כספים למוקד אנונימי לנשים חרדיות, לסביות, שחיות בתוך הקהילה ואין להם ממי לדבר. איך באטמוספירה פוליטית כזו זה קורה? זה קורה כי הפוליטיקה היא בסוף אומנות האפשר, וכשהם רוצים משהו, אתה צריך לדחוף את מה שחשוב לך. וכשכל אחד מקבל את חלקו, אז אנשים יודעים לבלוע גם דברים שאולי לא מקובלים עליהם. ואני חושבת שזה התפקיד שלנו, כמתווה מדיניות וכפוליטיקאים, למצוא את את ההזדמנות לבוא ולבצע. ואני יכולה להגיד שגם עכשיו במסגרת המסע ומתן הקואליציוני דרשנו הרבה מאוד כספים לתחום הזה, לתחום הלהט"ב. ואני מאוד מקווה שגם המשרד לשוויון חברתי יהיה המוקד שבו ממנו תצא העבודה הזו, כי היום למעשה אין אף משרד ממשלתי שזה, זה תחום נכון. אחריותו, אין כזה. ואת רואה את המשרד לשוויון חברתי מצליח להביא את התקציבים האלה, את התקנות האלה, את החס וחליל החוקים האלה? כן, בלעשות ולא להסתפק רק בדיבורים. כי אני אביא לך דוגמה מעולם הביצוע, וזה עצוב לי, כי אני חושבת שגם צריך לדבר על הכל, והכל צריך להיות על השולחן, אני גאה בזה. אבל נגיד, אני לא הצלחתי להעביר החלטת ממשלה שהמשרד לשוויון חברתי יהיה אמון על תחום הקהילה הלהט"בית. אני רציתי לשנות את השם של הרשות למעמד האישה לשוויון באופן כללי, לשוויון מגדרי. בדיוק. וזה לא עבר פוליטית, לא הצלחתי להעביר את זה. אז בסדר, אז לקחתי את הכסף והשקעתי את זה בכל מקרה בקהילה הלהט"בית, בלי שקוראים לי שוויון מגדרי. צריך בסוף לבוא ולבצע. עכשיו, באידיאל גם צריך לדבר על זה וצריך לשים את זה על השולחן. ולא צריך לטייח דברים האלה, לומר זה חשוב ואנחנו חייבים לעשות את הדברים האלה כי כולנו שווים. אבל גם אם יהיו כאלה שלא מסכימים איתנו וכנראה לא נצליח לשנות את כולם, אנחנו צריכים פשוט לבצע. ואפשר למצוא כאלה הזדמנויות, כאלה חלונות זמנים, אפילו בקואליציה עם חרדים היה אפשר לעשות את זה, פשוט צריכים להיות מאוד ממוקדים ולנצח גם את הבירוקרטיה, שהבית הפתוח בירושלים בטוח מכיר את זה. כי הנה, עכשיו נגיד, הצגנו תקציבים, אבל אין תקציב מדינה, אז החשב הכללי תוקע לנו. כאילו, הרבה פעמים זה גם... טוב, ובירוקרטיה היא מחלת מדינה, לא רק אצלנו, גם בהרבה מקומות. עינב, אני רוצה לשאול אותך ברמה המקומית. את חושבת שיגיע יום שבו ברמה המוניציפלית הקהילה הגאה תחשב נכס, כמו בתל אביב, גבעתיים, ראשון לציון, או שתמיד ירושלים תהיה איפשהו בתחתית, במקום 34 ומטה? אני מקווה שאני מדייקת.
והעירייה תמיד תראה בנטל. אז קודם כל אני חושבת שלאט לאט אנחנו רואים יותר ויותר רשויות, זה גם משתנה. ברמה הארצית, יותר ויותר רשויות רואות איפה הוואקום ברמה, מה שנקרא, הממשלתית, ולוקחות את המקום הזה. אגב, בהרבה מאוד תחומים, ובטח בקהילה הגאה. אני יכולה להגיד שבתפקיד שלי גם, מעבר לזה שאני חברת מועצה, אני גם ראש המטה של קרמל שמה כהן ברמת גן. ושם רואים את המהלך הזה, אני גם מובילה שם את התחום של הקהילה הגאה. והדבר הכי חשוב כדי שזה יקרה, זה קודם כל לרצות, ואני אומרת את זה באמת, לרצות ולהאמין. וכמו שמירב אומרת, אני מאוד פרגמטית כמוך. אני חושבת שאפשר בכל קואליציה, גם במורכבות של ירושלים, לייצר יותר ויותר הזדמנויות ויותר ויותר דחיפה לקהילה הגאה. אני ברמה האישית חושבת שעיריית ירושלים צריכה לשים את הקהילה הגאה במקום הרבה יותר גבוה בסדר העדיפויות שלה. אני נאבקתי יחד איתם על הנושא של התקציב, של הבית הפתוח, שצריך בעיניי לגדול באופן דרמטי. לא יכול להיות שלאורך שנים הוא יישאר אותו דבר, כי המענים הם משתנים והצרכים הם משתנים והתפיסה משתנה. וכל הכבוד לבית הפתוח שלקח את זה לבית המשפט, זה בהחלט מהלך נכון וצודק, ואני מגבה אותם ב100%. אני יותר מזה אגיד, אנחנו מגיעים למצד, אנחנו שותפים לדרך הזו. אני שותפה של כל, בעיניי, כל הארגונים שפועלים כדי לקדם את זה בירושלים. ואמרה לי נועם בדרך, שעמדנו בחוץ, אמרתי לה, אבל לא הצלחנו בהצבעה בוועדת תמיכות, למרות שדיברנו. אבל היא אמרה לי, זו דרך ארוכה, ואת צודקת. זו דרך ארוכה, וככל שנדבר על זה יותר, ונהיה שותפים, ונעשה אירועים כאלה ואירועים אחרים בעיר המדהימה הזו, כי בסוף זו עיר מורכבת, אבל יש בה את המגוון הכי רחב שיש, וזו עיר הבירה של מדינת ישראל, צריך לזכור את זה, ובגלל החשיבות הגדולה שלה, ובגלל האמונה שזו דרך ארוכה ויש הרבה מאוד שותפים, אנחנו גם נצליח. טוב, אני חושבת שהקהל להתחבר לזה, רגע. זה נורא נורא עצוב, שעדיין בירושלים, בכל מה שקשור לקהילה הגאה, עושים רק את מה שבית המשפט מכריח. זה פשוט נורא נורא עצוב. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שנגיד המשרד שלנו, המשרד לשוויון חברתי, פרסמנו קול קורא לכל הרשויות המקומיות, שהדיל הוא כזה, תגידי לי אם זה לא עסקה משתלמת, על כל שקל שהרשות המקומית תיתן, אנחנו ניתן 9 שקלים. אנחנו אמרנו, בטח לא היו הרבה רשויות, 73 רשויות מקומיות ניגשו, כולל לא תל אביב רק, אקו, נהריה, ירוחם, באמת מרגש. אבל ירושלים לא ניגשה. וזו בדיוק הסיבה למה צריך לעשות גם תוכנית יהודית לירושלים. זו בדיוק הסיבה למה ירושלים היא שונה, כי העירייה לא ניגשה, היא לא ניגשה, זה לא קורה מעצמו, זה לא קורה בחוקי המשחק לצערי. כי היא לא רוצה. זה נכון. המצב היום. אז אנחנו צריך, אז גם מצד אחד יש פה עירייה שלא ניגשת ועושה דברים רק אם מכריחים אותה בבית משפט, שזו בעיה. ומצד שני יש פה צרכים שאין במקומות אחרים. ציבור ערבי, ציבור חרדי, שיש המון המון אנשים שחייהם גיהנום, שהם בארון, שהם לא יכולים לצאת, שצריכים במיוחד להם להושיט יד, אתם יודעים מה? יותר מבתל אביב. כי הם חיים בתנאים הרבה יותר קשים. טוב, אלה בדיוק הדברים שאנחנו מצפים. גם מפוליטיקאיות ברמה. גם מפוליטיקאיות ברמה הארצית וגם ברמה. בעזרת השם שהתוכנית היהודית שלנו לירושלים תצא לפועל, שהיא כרגע מתוקצבת ב1,250,000, נגיד בכל קורא, עיר גדולה מקבלת נגיד 400,000 שקלים. אני חושבת שירושלים צריכה תוכנית באמת, הצרכים פה הם הרבה יותר עמוקים. טוב, כמו הרבה דברים בירושלים, לא תמיד כל דבר יכול או מצליח להיפטר כאן ברמה המקומית. ירושלים תמיד בסוף מגיעה לרמה המרצית, תמיד בסוף מבקשת את עזרת הממשלה, לפעמים באמת בצדק, לפעמים באמת כי צריך, ואני מאוד מאוד מודה לך, השרה לשוויון חברתי, מירב כהן. לשעבר. אנחנו מקווים לחזור. אנחנו מקווים שכן, מירב. אני לא אמרתי לרובי ריבלין לשעבר, אז אני עוד אתן לך את היממה הזאת, ולחברת מועצת העיר עינב בר כהן.